היום אני הולך ללמד אותך שלושה דברים שאם תעשי, הוא ירדוף אחריך, או בעצם, תחזרי לציר הכוח. ואנחנו מדברים דווקא על המערכות יחסים שבהם הכל הולך טוב, שכיף, שאנחנו נדלקים, שהכל נראה מושלם, וזה הכי מלחץ, כי זה יכול להצליח, ואז אנחנו מאבדים את עצמנו. אז מה עם שלושת הדברים שיגרמו לי לרדוף אחריך? תקשיבי טוב. הדבר הראשון זה שהוא שואל אותך, איפה היית ומה עשית? ואת אומרת לו, היו לי עניינים. לזה קוראים אימות. האימות הזה הוא בעצם אומר, יש הפרדה בינינו, יש את הסודות שלי, אני מסתורית. אם הוא יגיד לך, אבל רגע, מה, את תדאג מה מי, אין לי מישהו אחר. זה הכל בסדר, זה רק אתה, יש לי עניינים. זה אימות, זה לא אמצע חם בעינם, אבל זה הופך אותך למסתורית, וזה אומר, אני יש לי את הגבולות שלי, ואני שומרת, יש לי את הסודות שלי, ויש לי את העניינים שלי. אימות לא פשוט, במיוחד שאת נורא דוקה, חשוב מאוד, לוקח אותך מיד לציר הכוח. שני, אם נפגשתם, ועכשיו רוצה להיפגש שוב, בתדירות קרובה, אז זה לא, אני עסוקה היום, אני לא יכולה, מחר אני פנויה. אני פנויה היום, אבל היום לא ניפגש. אני מעדיפה להישאר עם עצמי היום. נתגעגע, יהיה כיף, ניפגש מחר. אבל למה לא היום? היום, אני מעדיפה לא. רוצה אותך מאוד, חושבת עליך, על החיבוק שלך. ניפגש מחר. זה אימות מאוד מאוד קשה, כי בעצם, איך אני אומרת לא למישהו שאני רוצה, וגם אני רוצה, בוא, חמודה, אם הכל, הביטחון שלך הוא בשמיים, את תקשיבי לי בכלל, אבל זה לא ככה, את עוד שנייה מבית את עצמו, שנייה אחת הוא טיפה מתקרר, הספינה שלך עולה לסרטון ואת מתרסקת, אנחנו יודעים את זה, ולכן אני רוצה שתישארי בציר הכוח, וציר הכוח אומר שאני יכולה להגיד לא למישהו שאני אוהבת, לא, לא חמוד, היום לא, רוצה אותך מאוד, זה מאפשר גם להגיד כמה אני רוצה, מחר אנחנו ניפגש, כיף להתגעגע. את תדאג, אין לי אף אחד אחר. אז זה מאוד מאוד חשוב. והשלישי, את הולכת עד זאת שחותכת את הפגישות. שוב אמרתי, אם את בשיא הביטחון, באמת אמיתי, שאין כאלה, אז תשים מה שאתה רוצה, תשאריצו שבוע. אבל זה לא באמת ככה. תהי זאת שחותכת. היום, אני לא אשנה עצמך, היום, בבוקר, אני הולכת. למה את הולכת? כי ככה אני מרגישה. דרך אגב, שאתה פוגש מישהו בפעם הראשונה, והוא יושב אצלך בבית, אם בא לי בחורה, יושבת איתי, ואז אומרת לי, טוב שרנו, היה נחמד, אני הולכת. היא לא אומרת לי, אני צריכה ללכת. היא אומרת, אני הולכת, נכון? אבל אחרי זה שהיחסים מתקדמים, אז זה כבר, אני צריכה, למה? כי איך מהנסיך הפולני, איך אפשר ללכת? רק שקט צריך. לא, אז זה לא נכון. הוא הנסיך, ואנחנו אומרים לו, חמוד, אני הולכת, למה כי ככה אני מרגיש לי ללכת, הכל מצוין, הכל נהדר, תתגעגע אליי, זה טוב, אני הולכת. סיט שלושת האימותים האלה, הוא ירדוף אחרייך, או ירגיש שאת לא מובנת מאליה, ואת תרגישי שאת לא מובנת מאליה, שאת בציר הכוח, שאת יודעת לשים גבולות בתוך קשר, ואז גם אתה תמודע שלך ירצה להיות בקשר, פתאום זוגיות. יהפוך למקום פחות מפחיד ופחות מאיים בשבילך, כי בעצם את יודעת לשים גבולות, ואת יודעת לשים גבולות באהבה. אז אם את רוצה לשמוע עוד, את מוזמנת לבוא להופעה שלי בספטמבר, אם זה בבאר שבע, בחמישי או ב-14 בתל אביב, יש לינק לכרטיסים, מוזמנת לקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות, שיראה לך איפה המחסומים הפנימיים שלך, ואת מוזמנת להצטרף לתוכנית האימון שלי, שהיא במנוי חודשי, ואנחנו עושים שם זום כל שבועיים, ועובדים על נושא אחר בתחום. בקיצור, יש הרבה דברים מעניינים, כנסי לדף שלי, ותראי שיהיה לך יום מקסים, וחזרה לציר הכוח.